רופא המשפחה שלך שלח אותך לעשות בדיקות, או אפילו גרוע מזה, אושפזת בבית החולים. מה עכשיו? מתחילים לתזז. מהמיון, לצילומים, לפנימית א', ל-MRI, בדיקות דם. ובוא לא נשכח שאתה בעצם חולה שממשיך לרוץ בלי שאף אחד יסביר לך מה מצבך ומה עומדים לעשות לך. אם רק היה מישהו מקצועי אחד שינהל עבורך את הטיפול וימנע את התיזוז. עכשיו, יש. תכירו את שירותי ביטוחי הבריאות החדשים של הפניקס. הפניקס אבחנה מהירה והפניקס רופא אישי. השירות המקיף והרחב ביותר היום מול המוצרים הקיימים. הפניקס אבחנה מהירה מאפשרת לך לעשות את כל הבדיקות שאתה צריך תוך 30 שעות מקבלת ההפניה. והכל בבית החולים תל השומר מבלי הצורך לרוץ ממרפאה למרפאה. עשית את הבדיקות? ומה עכשיו אתה שואל? בפניקס אבחנה מהירה מתאמים עבורך פגישת סיכום עם רופא ממיין שעובר איתך על תוצאות הבדיקות, מסביר לך בדיוק את המצב ואף נותן לך דוח סיכום של תהליך האבחון בשפה פשוטה וברורה לכל אדם. ומה קורה במקרה של מחלה קשה או אירוע רפואי שמצריך אשפוז? כאן נכנס לפעולה ביטוח הרופא האישי הצמוד. ביטוח הרופא האישי מצמיד לך רופא בדרג מנהל או סגן מנהל מחלקה שמלווה אותך באופן אישי מרגע האשפוז. הרופא האישי מסביר לך את מצבך, ממליץ לך על שיטות הטיפול השונות ומדבר עם רופאיך בבית החולים. בביטוח הרופא האישי אנחנו מנהלים עבורך את אירוע האשפוז כולו, מקיימים דיונים עם צוות רופאים מקצועי ומציגים בפניך את הדרך המיטבית לטיפול. אנחנו בפניקס מבינים שברגע האשפוז לא רק אתה, אלא כל המשפחה נפגעת. ולכן אנחנו מצמידים עוזרת סוציאלית וטיפולים פסיכולוגיים אם צריך. הכל על מנת שברגעים הקשים תהיה בטוח שאתה בידיים הכי טובות שאפשר ועובר את הטיפולים הנכונים לך. ביטוחי הבריאות הפרטיים של הפניקס, טיפול בריאותי כמו שהוא צריך להיות. הפניקס, כשזה חשוב לך, זה חשוב לנו.